משפט. כלוך חוטף את הכדור, הנה שועה, זה יכול גם להיות 4, הנה הרביעי, כן! זה היום של עדי יונה, זה הערב של בית"ר ירושלים, שעכשיו מפרקת את מכבי תל אביב. ההגנה של בית"ר השתפרה במחצית השנייה, תראה איזה כדור לירדן שועה, שועה מרים רגל, עובר את ג'רפי ומקפיץ את זה פנימה. אז מה תגידו על זה? עם כל הכבוד לדור הצעיר, הוא הגדול מכולם. בואו נראה עכשיו עוד יציאה קדימה של בית"ר ירושלים. דור חוגי עכשיו, אין הגנה למכבי תל אביב, כולם רואים את הגב של חוגי.